במה שראינו עכשיו בטלוויזיה על האיחוד של הפתח והחמאס. אוקיי, אז ראינו פה עכשיו בעיקרון תהליך שתובנות מוחלטות לא היה בו. זאת אומרת, לפחות ברמה הגשמית, זה לא שבסוף הביאו איזה תובנה, זה לא אמרו ולכן משהו. הביאו נקודות להתבוננות, אוקיי? עכשיו, הנקודות להתבוננות שהם הביאו על תהליך השלום שבין החמאס לפתח, את הנקודות האלה אפשר, כל אחד ואחד יכול ללמוד לעצמו כהתבוננות, כי המסקנות לא היו פה. אוקיי, עכשיו אז בואו נראה מתוך מה שראינו, קודם כל שאני רושם לי בנייר, אז אני אעשה נגיד כותרת, פתח הסכם עם חמאס. עכשיו, איזה נקודות ברמה הגשמית היה פה בטלוויזיה? אוקיי, ביניהם. רגע, שנייה, רגע, בוא תתחיל אתה. מה אתה אומר? בחירות בעוד שנה. אוקיי, הנושא של הבחירות, רגע, שנייה, בחירות כלליות, כאילו, נכון? בחירות של איחוד הישויות. ישויות. אוקיי, כן. תקופת מבחן של כמה חודשים. עד הבחירות, אוקיי, תקופת המבחן. תקופת המבחן עד הבחירות. כן. מחויבות מחויבות הצדדים להסכמים הקדמיים. בוא נראה, מחויבות הצדדים. עכשיו, וכל צד זה גם בפני עצמו, כל שני הצדדים. כן. הצדדים להסכמים. מחויבות להסכמים. אוקיי. להסכמים. כן, כן, להסכמים הקודמים ולהסכמים שיהיו. כן. הקודמים ושיהיו. היה פה גם את הנושא של האינטרסים, מה האינטרס של כל אחד מהצדדים? מה מניע? מה האינטרס של הפתח? מה האינטרס של החמאס? כל אחד של האינטרס שלו בעיקרון. נכון? בכתבה דיברו על האינטרס, מה מניע את הפתח? מה מניע את החמאס? מה מניע את המדינה? לא כל כך זה, היה פה עניין של פחדים, לא כל כך הגדירו את האינטרס. לא, נגיד לדוגמה אמרו שהחמאס יש לו את האינטרס בגלל שהוא לא יכול להיות יותר בסוריה, נגיד. והפלסטינים נחלשים, לדוגמה. זה כבר... כן, כן, רגע, לא, אז יש את הנושא של האינטרסים של כל החמאס צדדים. אינטרס, אוקיי. אינטרסים של הצדדים. אוקיי, היה את החששות של מדינת ישראל. זה גם חששות של החמאס. רגע, נכון, חששות של כל אחד מהצדדים. היה היבט מעניין, שהוא ההיבט שמדינת ישראל מפחדת שהיא מעבירה מידע לרשות ושזה יעבור לחמאס, זה משהו מעניין. העברת מידע חסוי. זה כבר היה. כן, כן, בסדר. יש כבר תקדים, זה עוד משהו. מה זאת אומרת? שכבר פעם... הבנתי, וכבר יש תקדים שהעבירו. שתקדים שלנו. אוקיי, איזה עוד נקודות היו פה? שלא... איזה עוד... לא, סתם, עכשיו ראינו כתבה. איזה התבוננויות היו שם? החמאס נחלש, ובגלל זה הוא רוצה את ההסכם. אוקיי, זה השיקול של זה האינטרסים של החמאס, אוקיי. בגלל סוריה. נכון, אוקיי. מה, איזה עוד נקודות היו פה? נגיד היה לגבי ההפתעה. מי הופתע מזה ומי לא הופתע מזה? האם הופתעתם מזה? מי הופתע מהתהליך? איך הם השיגו תמיכה בינלאומית? עושים עובדים מסודר, לא? כן, איך, מי ישיג תמיכה בינלאומית? הממשלה החדשה, אם תהיה עם חמאס. האם הם ישיגו, כן, האם ישיגו, אוקיי, בוא נגיד יחס בינלאומי. יחס בינלאומי אפשרי, נכון, לאיחוד הזה. אוקיי, מה עוד? עוד נקודה? שמישהו קפץ לו? פרס, יש שם איזה משהו. זה למטה בכתוביות. כן, וגם את היום. אני היום אמרתי... סתם, כל אחד יכול להיות בעד ונגד הייחוד, אבל היום היה לי משהו טוב, מהיבט מסוים קפצתי לראש איזה דבר יפה קרה בייחוד, מתי קפצתי לראות שקרה משהו יפה בייחוד? כשראיתי את פרס מאוחזר. אמרתי כאילו הוא כל כך בנה על זה שהולך להיות פה שלום, הוא פתאום מאוחזר, אמרתי רק בשביל זה השווה שעשו את הייחוד, כדי להראות לו שאם אל תאמין במה שאתה לא בטוח בו. הוא כאילו בטוח, ולחצו לו את הידיים ועושים איתך שלום, אבל הוא רואה פתאום מה שתתהפך, אמרתי בשביל זה היה שווה שעשו את השלום. טוב, אז בוא נדבר על האכזבה ישראלית. ויש עוד משהו מעניין שלא נאמר פה, זה שהפרשנים כאילו לא יודעים,
אבל מדינת ישראל כבר יודעת שזה רע. כאילו מדינת ישראל, לא משנה איך צועת הגלגל, היא כבר יודעת שזה רע. אתה מבין כבר, למה? זה השאלה, למה היא יודעת שזה רע? למה היא יודעת שזה רע? כן, הישראלים כולם יודעים שזה רע. לא, אבל מה האינטרס של מדינת ישראל להגיד שזה רע? לא אומרים אנחנו לא יודעים, אנחנו אומרים אנחנו יודעים שזה רע. הם כבר נגד, הם כבר נגד. הם כבר לא יודעים. אתה יודע, אתה יודע. אבל יש ספק, אבל יש ספק. אולי שינו, חכה, רגע, בוא נראה. יחס עמדת ישראל, יחס עמדת ישראל, והיה גם את הנושא של, נגיד, נאום ראש הממשלה, בסדר? נאום ראש הממשלה, מזה התחילה השיחה. אוקיי, יאללה, בואו נתחיל לדבר. מה הנקודה הראשונה שאנחנו מדברים? אז אנחנו בעיקרון מדברים על ההסכם בין הפתח לחמאס וכל מה שמסתעף. אוקיי, אז פה רשום לי על הנייר, בואו נלך לפי מה שרשום על הנייר, כי זה לא באמת משנה. אז הנקודה הראשונה זה הנושא של הבחירות שהם הולכים לארגן. יפה, אז רגע, בואו נעשה קודם כל ייצוג. מה מייצג לנו כל דבר? אז יש לנו שני צדדים, יש לנו פה הרבה צדדים. יש לנו פה הרבה צדדים. לא, יש לנו את מדינת ישראל, שהיא אחד מהצדדים של המטבע, ככה זה לא מעניין אותה למה קורה שם. בעיקרון, אם מדינת ישראל לא הייתה אחד מהצדדים של הפרשייה, אז לא היו מספרים לך מה קורה בין החמאס לפתח, מה אכפת לך? אוקיי, אז ככה, לא אומרים לך שהיה הסכם שלום בין הסומלים לזה, מה זה מעניין אותך? עכשיו, אז יש פה איזה שני כוחות, שאחד מהם, כאילו אחד, נגיד שלושה, יש מדינת ישראל שהוא כאילו הטובים, בסדר? נגיד הוא אתה. אני. כן, הוא האני. ויש עכשיו עוד שני כוחות. יש את הכוח הרע שאומר, אני רוצה להשמיד אותך, לפחות עד אתמול אמר, אני רוצה להשמיד אותך, זה החמאס. ויש את הכוח שאומר, תקשיב, אני רוצה לעשות לך הסכם שלום, ואם לא, אני אעשה לך אינטיפאדה. כאילו, משהו כזה באמצע. יש פה כאילו כמה רבדים. עכשיו, שני הכוחות הקטנים, הוא שומר, אני רוצה להשמיד אותך, והוא שומר, אני רוצה לעשות לך הסכם שלום, שניהם מנסים להתאחד. עכשיו, את אומרת, מנסים להתאחד לרעתי, או מנסים להתאחד לטובתי. אוקיי? בואו ננסה לחשוב קודם כל מה זה מייצג אצל הבן אדם. אחר כך נראה איך זה מתלבש. קודם כל, זה הגיוני, מה שאמרתי? כן, נכון, חלוקה כזאת, כך, כאילו, לפי ה... אוקיי, אז מה אתם אומרים? אז נגיד, אמרנו, מדינת ישראל זה הבן אדם והאינטרסים שלו. מה עכשיו, ונגיד החמאס, זה הוא שהכוח באדם שרוצה להשמיד את הבן אדם. בסדר? זה הכי קל למצוא. בבית האישי, אם יש כמה כוחות שמתנגדים לי, אוקיי. והם מפוזרים, ברגע שמתאחדים לגוף אחד, זה הרבה יותר קל להתמודד איתו. תסביר. כי מקום שיהיה פיזור... לא, לא, זה עכשיו היבט אחר. זה שאלה, האם למדינת ישראל יותר קל או יותר קשה. זה נושא אחר. קודם כל אומר, בוא נמצא. אם אני מזדהה עם ישראל, כאילו ישראל זה אני, אז אני מסתכל על החמאס ועל הפתח וכל הגורמים, כאוהבים שיש להם כל אותה מטרה אחרת, אבל... אתה כבר קיבלת אותם. נכון, אבל שנייה, לפני כן. תראה, אם הפתח היו בדיוק כמו החמאס, גם לא היה את כל הדיונים האלה בטלוויזיה. אף אחד לא אומר למה האיראנים חברו למפלגה הזו אחרת. שניהם רוצים לשמיד אותנו, זה לא חדש. אבל פה יש כוח מסוים שהוא כאילו מעורב טוב ורע. ובקבלה נגיד יש את הקטע של הטוב, הרע והנוגה, שיש בו ערבוב של טוב ורע. כי החמאס הוא כאילו מייצג משהו לא ברור, שהוא כאילו מצד אחד עושה איתך שיחות שלום, אתה כבר התפתח וזה, הוא כאילו מפותח, הוא לא דתי כמו... אבל על הפתח. על הפתח, על הפתח. אז מה הוא מייצג אצל האדם? איפה הוא בתוך האדם? זה כאילו... חסר בדור, ספקות. לא, שנייה. האדם... שנייה, יש על מדינת ישראל שזה כל אחד, וזה אני נגיד הראשון. החמאס זה כוח שרוצה להשמיד את מדינת ישראל, זאת אומרת שבתוכך יש כוח שרוצה להשמיד אותך. מה זה נגיד המחשבות הרעות? נניח המחשבות הרעות זה החמאס, בסדר? אוקיי, נגיד התודעה. למה לא מלחמה? למה לא להגדיר את הכוח, את החמאס, את מדינת ישראל בתור אני? אוקיי. את החמאס בתור הכוח שלי, כן? שמעדיף... את המלחמה. בדרך של מלחמה. כי הוא לא מוכן להכיר מדינת ישראל. את הפתח, זה את הכוח שבי, כן? שמוכן להתפשר וללכת בדרכי שלו. לא, זה מעניין. שנייה, זה מעניין. לא, זה מעניין. שנייה, זה מעניין. תסתכלו משהו מעניין. אני, מדינת ישראל, מבחינתה לכבוש את כל העולם. זה האינטרס. מה אכפת לה? אם מבחינתה שלא יהיה לא פתח ולא חמאס, היא רוצה את כל השטח. בסדר? עכשיו. החמאס הוא הצד השני. הוא אומר, אני רוצה
גם כן להשמיד אותך, לא מוכן להתפשר, או אני או אתה, בעיקרון. אבל הפתח אומר, אני מוכן להתפשר איתך, החלק הפשרני שבאדם. שהוא אומר, אין בעיה, אני לא רוצה, לא מוכן ש... יש כאילו כוח שאומר, אני רוצה לעשות רע. יש כוח באדם שאומר, אני תמיד אדאג לכך שיהיה לך רע. יש כוח באדם שאומר, אני לא מוכן להתפשר על שום רע, לא מוכן שום פיגוע, לא מוכן שום דבר, שזה מדינת ישראל. יש גם את החמה, את הפתח, שהוא אומר, תראה, אני לא אנסה להשמיד אותך, אבל אני אציק לך. משהו כזה. זה, אבל באנלוגיה, זה יש בתוך כל אחד ואחד גם את הפתח. מה זה הפתח? זה הכוח שאומר, תראה, אני לא רוצה שיהיה לך רע, אבל גם לא קריטי אם לא יהיה לך טוב לגמרי. כאילו, לא צריך טוב ושלמות. כאילו, זה הפשרנות. בתוך כל אחד ואחד, יש כוח שאומר אני רוצה לסבול, יש כוח שאומר אני רוצה ליהנות, ויש כוח שאומר אני רוצה באמצע. באמצע זה... באמצע זה לא האמונה? תמתין. נכון, חכה, שנייה, כן. הפתח מהצד שלו, הוא לא מסתכל עליי ואומר לי, אני אעשה לך פחות או יותר טוב. הוא רוצה שהוא יהיה לו טוב. אין, אבל מה מייצג הפתח ביחס לחמאס? שהחמאס לא נותן מקום למדינת ישראל. אומר, אתה אין לך קיומו, אני או אתה, בעיקרון. אבל הפתח אומר, אין לי בעיה לחיות לצדך. אני אבטר על משלי ואתה תבטר משלך. זה החלק באדם שהוא המעורב, שהוא גם אויב וגם אוהב. עכשיו, בוא באנלוגיה, יש לנו חוכמה, יש לנו טיפשות ויש לנו את העירוב שלהם. יש לנו בן אדם שאומר, אני רוצה ללכת עד הסוף, יש בן אדם שאומר, אני לא רוצה ללכת בכלל, יש בן אדם שאומר, אני רוצה להתקדם אבל לא עד הסוף, כי זה קשה לי מדי. כן, כן, זה הסיבה בעיקרון הסבל. עכשיו, אז רגע, אז קודם כל הבנו מה מייצג, זה הגיוני הייצוג. כי אני צריך לקחת את סך כל הכוחות באדם, תראה, פה בטלוויזיה יש לנו שלושה כוחות בעיקרון ראשונים, נכון? אני צריך לקחת את הכוחות שיש באדם ולנסות לחלק אותו לשלושה כוחות. אז בדרך כלל אנחנו מחלקים טוב ורע. עכשיו יש לנו פה עוד כוח באמצע. שהוא גם טוב וגם רע, כי זה לא שם תלית שכולה תחלת, זה לא שם... אם אני מזדהה, אבל אם אני מזדהה עם ישראל... לפני מי אתה מזדהה? אה, לא, בהנחה שאתה ישראל... אני יכול לדעות את הצד השני, וסגר לזה הפוך. לא, בהנחה שאתה ישראל, אין בעיה. אני רוצה שבסוף... בסופו של דבר, זה לא כוחות שהם פנימיים, כאילו, אם החמאס הפתח מכוחות פנימיים שלי, ומתנגדים לי, הייתי חייב להיות יותר שלום, להתאחד איתם. זה נושא אחר. אבל כל דבר שעובר, אני לא יכול להתאחד איתם. אבל עוד פעם, מסתכל. עכשיו אנחנו ראינו, אני רוצה שנבין את מבנה, את מבנה החשיבה. עכשיו ראינו תהליך בטלוויזיה, שיש מדינה שקוראים לישראל, ויש כוח שרוצה לעשות את השלום עד אתמול שקראו לו פתח, כוח שרוצה להשמיד אותה עד אתמול שקראו לו חמאס, והכוח שרוצה לעשות שלום, והכוח שרוצה להשמיד, עושים שלום. עכשיו השאלה היא, איפה שלושת הכוחות האלה נמצאים בתוכך? איפה מה שאמרו שם לגבי הכוחות האלה, איפה זה לתוכך? אז קודם כל צריך למצוא בתוכך, איפה מדינת ישראל שבי, איפה החמאס שבי, איפה פתח שבי, איפה הסכם השלום שבי, איפה הבחירות שבי, איפה הפחדים שבי, כל מה שסיפרו שם בתוכך. אני דחמאס, הוא לא רוצה להשמיד אותי כדי להשמיד אותי. הוא רוצה להיות מקומי. זאת אומרת, זה שלו, הוא רוצה להחליף אותי. זה אותו דבר.